אהלן חברים, ברוכים הבאים, קוראים לי יון צפריר וזה המקום שלי. רגע לפני שאני מספר לכם מי אני ומה זה המקום הזה, אני רוצה להראות לכם מה יש לנו בפנים. בואו איתי. שימו לב למבחר, מה יש לנו כאן? אורז, קוסקוס, צלי בקר, חמין, תפוחי אדמה, מרק של קוסקוס, קובה, לביבות, תפוחי אדמה אפויים בתנור, פרגיות, דגים ברוטב וקציצות בקר ברוטב. עכשיו זה לא הכל, בואו נמשיך. ממולאים, צלי בקר, עוף מבושל עם תפוחי אדמה. יש לי כאן מגוון רחב מאוד של אוכל. היום יום עמוס, הילדים בבית, העבודה לא ממש עוצרת. והשבועות לפני שבת או חגים מרגישים כמו מרתון. ועדיין כולם מצפים לאוכל חם, טעים וטרי שמרגיש כמו בית. כאן בדיוק הנקודה של לסגור פינה נכנסת לתמונה. אנחנו כאן בשביל כל רגע שבו אין זמן או חשק לבשל. אמצע השבוע, שישי שבת וחגים. שצריכים אוכל ביתי, חם וטרי ומוכן, אנחנו נמצאים כאן. איך זה עובד? מזמינים מנות ביתיות מוכנות ומקבלים אוכל טרי ממש מהמגוון שהראיתי לכם לפני רגע. בלי קניות, בלי סירים, בלי הר של כלים. למה אצלנו אתם שואלים? כי אצלנו זה אוכל ביתי ישראלי הכי קלאסי שיש, שמדבר לכולם, גם לילדים, גם למבוגרים וגם להורים. חשוב לי להגיד שהמטבח עובד לפי דרישות ותקנים של משרד הבריאות. כשרות, ניקיון, רישיון יצרן, בקיצור, איכות. זו ממש חוויה. בימי שישי אתם יכולים להגיע למתחם ולטעום מכל המגוון שיש לנו. סלטים, תבשילים, תוספות, טועמים, ופשוט לוקחים מה שאוהבים. כל מה שאמרתי עכשיו מגובה בעובדות, ואת זה הלקוחות שלי יעידו. בואו תראו כמה המלצות שלהם. למקום נכנסתי באחד מימי השישי במקרה, ומאז שנכנסתי לפה בפעם הראשונה, וכמובן גם הכרתי את און, מעבר לאוכל, באמת מיותר לבשל בימי שישי, ומניסיון של אדם שאוכל בעשרות קייטרינג, באמת רמה אחרת לגמרי. ולגבי האוכל והמגוון, באמת ניסיתי פה הכל. אסדו, דגים, תפוחי אדמה, אורז, גם למבוגרים, גם הילדים עפים בבית בכל קידוש של האוכל, פשוט מדהים. אז רוצים לסגור פינה? תשאירו פרטים כאן בדף ואני אחזור אליכם.